ואנחנו באוויר. בהצלחה, עופר. תודה. אז קודם כל, אז ערב טוב. שמי עופר שמואלי, אני רואה פה את השאלה של דניאל, אם אנחנו הולכים לעבור על VPN, אז אנחנו ניגע פחות ב-VPN, יכול להיות שבעתיד אנחנו נעשה שיעור ספציפי על VPN, ונסתכל גם על האלגוריתמים השונים של ההצפנה, וגם על ה-hash functions, אבל המטרה של השיעור הזה, השעה הקרובה, היא באמת לנסות וקצת להכיר את העולם הזה של הצפנה, עולם שהוא בדרך כלל, איפשהו מעופל, כלומר, אתה לא באמת מבין הצפנה, אלא אם אתה מתמטיקאי, וגם כשאתה מתעסק כמתכנת בדאטאבייסים, ואתה עושה השים וכהנה וכהנה, אתה לא באמת מבין הצפנה מהי. אז הרעיון הוא באמת שעה ככה לגעת בהצפנה, לגעת בעקרונות ההצפנה, לדבר על הצפנות קלאסיות, לדבר על הצפנות מודרניות, לדבר על הצפנה סימטרית, אסימטרית, ולנסות ככה קצת לפשט את העולם הזה, כי בסוף, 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 העולם של הצפנה, העולם של קריפטוגרפי, ותכף נבין מה מדובר, הוא עולם שנוגע כמעט בכל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו יודעים את זה, אנחנו מכירים את זה, ואני גם מזמין אתכם להשתמש בפלטפורמה של הצ'אט בסוף הוובינר הזה, גם כדי לתת לנו פידבק, כדי שתספרו לנו קצת איך הרגשתם, האם הייתם רוצים קצת יותר להרחיב בנושא מסוים, זה פלטפורמה נהדרת, אלירן כבר אמר את זה, זום זה פלטפורמה ששינתה להרבה מאוד אנשים בכלל את התפיסה של לימודים מקוונים, אני חושב שיש לנו פה הזדמנות ככה לתת הרבה מאוד שיעורי העשרה בכל מיני נושאים, ומה שבאמת אנחנו נעשה גם לאורך כל השבוע, יש לכם את הסילבוס שלנו, אפשר להיכנס כמעט כל יום יש שיעורים שנוגעים לעולמות שונים, ואם תהיה דרישה אנחנו גם נרחיב בעולמות האלו. אז אני רוצה להתחיל עם שאלה, אתם נכנסים היום לעבודה, אתם נכנסים הביתה, אתם נדרשים להקיש על הקודן סיסמה, הסיסמה בעצם מורכבת מארבע ספרות, מה שעומד לרשותכם למעשה זה 10 digits, מ-0 עד 9, והשאלה שלי, כמה אפשרויות, או מה טווח האפשרויות של פורץ, להזין את הסיסמה, עם אלו בעצם הנתונים הראשונים, ואני אשמח אם תענו בצ'אט. אז מולי, אז אני רואה שאני מדבר עם חבר'ה רציניים, ומה שבאמת חשוב לי להעביר פה, זה, שזה נכון, זה 10 בחזקת 4, אבל מה שאנחנו בעצם לומדים מהדבר הזה, זה כמה וכמה מושגים מאוד מאוד חשובים. אחד, שמבחינת הקומפלקסיטי של הסיסמה, או בהמשך גם לדבר על זה של המפתח, של מפתח ההצפנה, אז מבחינת הקומפלקסיטי שאנחנו בעצם נדרשים לו בקודן טיפוסי, זה 10 digits. זה 10 ספרות, לא יותר מזה. מבחינת אורך הסיסמה, ה-key length, וזה גם מושג שאנחנו נדבר עליו כשנדבר על הצפנה, אנחנו מדברים כרגע על 4 ספרות. לא אותיות, לא symbols, 4 ספרות בלבד. מבחינת ה-key space, שזה בעצם טווח האפשרויות שאנחנו נוגעים בו, אנחנו מדברים על 10,000 possible values, זאת אומרת על 10,000 אפשרויות שונות. עכשיו, ניקח את זה לעולם של סיסמאות, שאנחנו בעצם מזינים אותן ביום-יום שלנו. אז אם אנחנו מסתכלים על סיסמאות, אז בואו נסתכל על סיסמה של 8 characters, כשבעצם הבייס שלנו, הקומפלקסיטי שלנו, זה 52 characters. למה 52 characters? כי יש לנו upper case ו-lower case באלפאבית האנגלי, ה-upper case הוא 26 אותיות, הלואור קייס הוא גם 26 אותיות, ביחד 52 אותיות. אז אם אנחנו עושים בעצם בייס של 52 בחזקת 8, שזה בעצם הטווח של הסיסמה שאנחנו עושים, אתם תראו פה שיש לנו בעצם 53.5 טריליון אפשרויות, או סיסמאות אפשריות בטווח הזה. נתון נוסף שאתם יכולים להסתכל עליו ליד הפסוורדס, זה בעצם הביטס. הביטס בעצם מתייחס לאנטרופי של הסיסמה, ליתירות של הסיסמה, לפרדקטיביליות של הסיסמה. זה נתון שחשוב לזכור אותו. עכשיו, אם אנחנו רוצים לדעת שאנחנו בעצם מגדירים סיסמה שהיא מורכבת מאוד, שהיא קשה מאוד לפיצוח, אנחנו חייבים שהאנטרופי שלה יהיה לא פחות מ-50 ביטס.
עכשיו, אני אראה לכם פה איזו הדגמה קטנה, איזה סקריפט בפייתון שכתבתי, שבסך הכל מאפשר לנו לג'נרט סיסמה, אנחנו נגדיר בעצם כמה אותיות, תכף אנחנו רק נעבור על זה, אחת, אני מקווה שאתם רואים. אוקיי. אתם רואים כולם? אני רק רוצה לוודא, תענו לי רק בצ'אט. כן, מצוין. אני בעצם מתבקש לג'נרט סיסמה רנדומלית, אז אני עונה לה, אני עונה שכן. כמה characters אתה רוצה שהסיסמה שלך תהיה? אז אני אגדיר 12 characters. אז מה שאני בעצם מקבל זה פעם אחת את הסיסמה שמג'ונרטת, ופעם שנייה את האנטרופי של הסיסמה שזה 73 ביט. עכשיו, הסיסמה הזאת היא בעצם 12 characters, מתוך complexity של אותיות שהן upper case, lower case, מספרים, שזה עוד 10, כלומר 52 עוד, ועוד 10, בסך הכל 62, ואני בעצם מקבל אנטרופי של 73 ביטס. הוספתי עוד כמה סימבולס. מה שחשוב לזכור, זה שאם אנחנו רוצים, בואו אני רק אגדיל בחזרה, אם אנחנו רוצים לקבל סיסמה בעוצמה גבוהה, באנטרופי גבוה, חשוב לנו תמיד לזכור שסיסמה היא לא רק טווח האפשרויות שלך, היא גם השימוש ב-upper case, lower case, symbols ומספרים, וכשאנחנו יודעים לעשות את החישוב, ואגב, אם תחפשו password entropy, אתם תראו את החישוב, וזה חישוב מאוד מאוד פשוט, והסיסמה שלכם צריכה להיות לא פחות מ-50 ביטס. אני מזכיר את כל זה, כי זה קשור ישירות לעולם של הצפנות, ולעולם של מפתחות. אז בעצם מה אנחנו הולכים לדבר? הולכים לדבר קצת על הצפנה, למה אנחנו מצפינים, אנחנו נעבור על, על הצפנות קלאסיות, כדוגמת סופן קיסר, ועוד הצפנות, ואז נעבור על הצפנות סימטריות, שאנחנו משתמשים בהן עד היום, למרות שכולם מדברים על הצפנות אסימטריות, אבל בסוף אנחנו עובדים המון גם עם הצפנות סימטריות. נדבר קצת על public key cryptography, שזה בעצם ההצפנות האסימטריות, נדבר על hash functions, ונחתום עם העולם של digital certificates. אוקיי, אז כשאנחנו מדברים בעצם על כל הדבר הזה שנקרא הצפנה או קריפטולוגי, אנחנו בעצם מדברים על שני ענפים, ענף אחד נקרא קריפטוגרפי, שזה על בו אנחנו בעצם נעסוק, הענף השני נקרא קריפטואנליסיס, שזה בעצם המדע שמפצח צפנים. כל החבר'ה של ה-NSA, כל החבר'ה שמתעסקים באמת עם הצפנות, כל המתמטיקאים, מתעסקים בעיקר עם קריפטואנליסיס, איך אנחנו בעצם מפצחים את הצפנים השונים. ואנחנו תכף נראה על מה אנחנו מדברים. כשאנחנו מדברים על צפנים, אנחנו מדברים בעיקר על צפנים קלאסיים, תכף ניגע בהם, ועל צפנים מודרניים, וכשמדברים על צפנים מודרניים, אנחנו מדברים בעיקר על צפנים סימטריים וצפנים אסימטריים. עכשיו, מתי אנחנו משתמשים בהצפנה? אנחנו משתמשים בהצפנה כשאנחנו ניגשים ב-SSL לאתר מאובטח לדוגמת eBay או Amazon, כשאנחנו מגדירים בווי-פיי שלנו, WPA2, אני לא יודע אם אתם שמים לב, אתם, יש לכם גם את האפשרות בדרך כלל להגדיר גם את אלגוריתם ההצפנה, את AES, זה נורא חשוב, כשאנחנו מדברים בוואטסאפ, אנחנו משתמשים בהצפנה, כשאנחנו מדברים בסקייפ, משתמשים בהצפנה, וכמובן כשאנחנו מגדירים SSL VPN או IPsec, אז כחלק מהפאזות, מפייז 1 ומפייז 2, אנחנו מגדירים את אלגוריתם ההצפנה, ואנחנו מגדירים גם את ההש, שישמש אותנו לטובת אותנטיקציה. עכשיו, אני אשמח אם תענו לי שוב פעם בצ'אט, איזה יישום מודרני של ה-30 שנים האחרונות למעשה הכניס את העולם של הצפנה לחיים שלנו ביום-יום? תחשבו על ה-30 שנים האחרונות, איזה יישום בעצם לקח את ההצפנה, לא האינטרנט, לא הראוטרים, תחשבו טוב, אתם משתמשים בזה כל יום. בדיוק, סלולריים. ברגע ש-GSM נכנס לנוף שלנו, בסוף שנות ה-80, בתחילת שנות ה-90, בעצם אחד הפרמטרים, אחד הדברים העיקריים שבעצם נהננו מהם, זה הצפנה מקצה לקצה.
מדוע אנחנו מצפינים? אנחנו מצפינים מכמה וכמה טעמים, הם די ברורים, אבל בכל זאת, אחד, confidentiality. אני לא רוצה שאף אחד שמסתכל על התעבורה יוכל לראות או יוכל לפענח את המידע. עד לפני 10 שנים זה לא היה ברור מאליו, היום זה נראה מאוד מאוד טריוויאלי, אף אחד לא צריך להסתכל על התעבורה. אגב, כשנדבר על hash functions יותר מאוחר, אנחנו נראה שיש גם כאלו שכן מסתכלים על תעבורה מוצפנת וכן נוגעים בתעבורה מוצפנת, וחשוב לנו שהתעבורה הזאת היא תעבור תהליך של אינטגריטי, תעבור תהליך של אימות שבו אני גם בטוח שאני מתחבר למי שאני מתכנן להתחבר אליו. אבל בראש ובראשונה אנחנו מדברים על הצפנה כאמצעי להבטיח לנו confidentiality, ומי שמכיר, יש בעולם ה-IT, בעולם ה-Secure Networks, יש מודל שנקרא מודל ה-CIA. זה בעצם מודל שמגדיר מהי מערכת מאובטחת. ה-CIA זה בעצם משולש, כאשר ה-C זה confidentiality, ה-I זה integrity, וה-A זה availability. אז כשאני מדבר על ה-C, אני מדבר בעיקר על התהליך שבו אני לוקח תעבורה, שבדרך כלל בפליין טקסט, ומצפין אותה. הדבר השני שאני עושה כדי לוודא שבאמת הצד השני הוא באמת הצד שאני מתכוון אליו, הוא הצד שאני בעצם טוען שהוא זה מי שהוא, אז אני משתמש בהצפנה, בדרך כלל בהצפנה אסימטרית, כדי להעביר וכדי לחתום digital signatures, ואולי נספיק גם לגעת בזה כבר יותר מוכר. למה עוד אנחנו מצפינים, או מתי אנחנו מצפינים? כאשר אנחנו בעצם מאחסנים מידע, כאשר אנחנו מגבים מידע. אנחנו משתמשים בטכנולוגיות שונות, זה יכול להיות ביטלוקר, זה יכול להיות טכנולוגיות אחרות, אנחנו בעצם שומרים מידע, מגבים את המידע, ותוך כדי גם מצפינים אותו. עכשיו, כאשר אני מעביר מידע, לצורך העניין, כאשר אני מקים עכשיו שיחה, סקייפ או וואטסאפ מוצפנת, אני נדרש לפענח את המידע הזה בצורה מיידית. כלומר, הצפנה חייבת להיות מהירה ביותר. המידע מוצפן, נשמר לי בהרדיסק, אני פחות מוטרד. אין לי שום בעיה שיקח לי קצת זמן לפענח אותו. אנחנו גם נראה טיפה יותר מאוחר שכשאנחנו מדברים על הצפנה מודרנית, אנחנו בדרך כלל מדברים על הצפנה סימטרית או הצפנה שהיא בבלוקים. קצת בוא ככה נעשה איזה פאוזה ממה שדיברנו עד עכשיו, ונדבר קצת על הטרמינולוגיה עצמה, הטרמינולוגיה שאנחנו מדברים איתה בעולם של הצפנה. אז קודם כל, יש לנו את הפליין טקסט. אנחנו חייב מדברים על עולמות קלאסיים, אבל זה גם תקף למה שקורה היום. כל השינוי היום זה שאנחנו בעצם מתעסקים בביטים, בבינארי. אז אנחנו מדברים בעצם, הפליין טקסט זה המידע המקורי. אני רוצה להעביר מידע, הפליין טקסט זה האוריג'ינל, עדיין לא הצפנתי אותו. הסייפר טקסט זה בעצם המידע אחרי שהוא עבר הצפנה. אינקריפשן זה התהליך שבו אני בעצם מצפין פליין טקסט לסייפר טקסט. דקריפשן, התהליך ההפוך. אני בעצם עושה ריסטור לסייפר טקסט, חזרה לפליין טקסט. מה זה הקי? הקי זה מה שדיברנו עליו בהתחלה. הקי זה אחד הדברים הכי חשובים בהצפנה, אם לא דבר הכי חשוב בהצפנה, כי כמו שאתם תראו תכף, אלגוריתם הצפנה זה דבר שהוא ידוע מראש. מה שלא ידוע מראש זה המפתח. אז המפתח זה משהו ששני הצדדים חייבים לדעת עליו. לא משנה כרגע איך הוא מיוצר ואיך אני מג'נרט מפתח, שני הצדדים חייבים להכיר אותו. כשאני מדבר על סייפר, אני מדבר על אלגוריתם הצפנה. וכשאני מדבר על קריפטוגרפי, וכבר דיברנו על זה, אני מדבר בעצם על האומנות, על המדע, על חקר של בעצם אלגוריתמים של הצפנה. עכשיו, איך נראית הצפנה? מה היא בעצם הצפנה? הצפנה היא בעצם פונקציה שלוקחת בעצם טקסט שהוא לא מוצפן, פלוס מפתח סודי, שבדרך כלל ידוע לשני הצדדים, ומייצרת בעצם תוכן מוצפן. המסמך המוצפן הזה, התוכן המוצפן הזה, הוא זה שנשלח בעצם לצד השני. אז בואו נסתכל רגע שנייה אחת על הטקסט שיש לי פה. יש לכם מושג מה הטקסט הזה אומר? אין לכם מושג, כי הטקסט הזה כרגע הוא מוצפן, הוא מוצפן בצופן מאוד מאוד פשוט. והוא עוזר לנו להבין את התהליך של אלגוריתם ההצפנה אל מול המפתח. אז בואו נסתכל שוב פעם. יש לנו את הפלין טקסט, שאמרנו שזה בעצם הטקסט המקורי. אנחנו משתמשים באיזה סייפר, באיזה אלגוריתם הצפנה, ובמפתח סודי.
אז במקרה שלנו, בעצם הפלין טקסט אומר welcome again, זה בעצם הטקסט הלא מוצפן. הצופן שלנו, הסייפר שלנו, אלגוריתם ההצפנה שלנו, הוא צופן קיסר, שתכף גם נדבר עליו, אחד מהאלגוריתמים הכי הכי בסיסיים, שאגב עד היום עושים בו שימוש במידה כזו או אחרת, והמפתח הוא 7. למה אני מתכוון ב7? צופן קיסר, כל מה שהוא עושה, הוא בעצם עושה שיפט, הוא מסיט את האות 7 מקומות קדימה. ואז בעצם אחרי שאני מסיט את הטקסט Welcome Again, אל מול האלפאבית האנגלי, כל אות בתורה 7 מקומות קדימה, אני בעצם מקבל את הטקסט המוצפן. אז יש לי את הפלן טקסט, יש לי את הצופן עצמו, יש לי את המפתח, ומה שאני מקבל זה בעצם את הסייפר טקסט, את הטקסט המוצפן. עכשיו בעצם אנחנו שואלים את עצמנו כמה וכמה שאלות. פעם אחת, איך אני בעצם מחולל מפתחות סודיים? זה אתגר לא פשוט, ואנחנו גם תכף נבין למה זה אתגר לא פשוט. איך אני מעביר אותם בין הצדדים? זה האתגר הכי מורכב, כי בסוף אם המפתח הוא ארוך, יש פה בעיה להעביר אותם. אנחנו לא נפגשים בבית קפה ומעבירים מפתחות אחד לשני. אנחנו מעבירים מפתחות מקצה אחד של העולם לקצה השני. והדבר השלישי זה האם המפתחות חייבים להיות בהכרח זהים. אנחנו גם נראה שלא. שתי גישות. אחת אומרת, אני משתמש, symmetric encryption, בעצם הצפנה סימטרית, אומרת, אני משתמש בין שני הצדדים שמחליפים מסרים ומצפינים אותם באמצעות אלגוריתם ההצפנה, אני משתמש במפתח הצפנה ששני הצדדים מכירים, והוא אותו מפתח הצפנה. זו הצפנה סימטרית. הגישה האחרת של asymmetric encryption, שזו הגישה שבעצם public key cryptography, אומר לו, שני הצדדים משתמשים בשתי מפתחות שונים לחלוטין. הם אמנם קשורים זה לזה בצורה מתמטית, אבל יש לי מפתח אחד שהוא מפתח פרטי, ויש לי מפתח אחד שהוא בעצם מפתח ציבורי. מפתח ציבורי כל אחד יכול לקבל אותו. לגבי הפעולות של הצפנה, אז הצפנה גם המודרנית וגם הקלאסית משתמשים למעשה בשתי בעצם אופרטורים משמעותיים וחשובים. הראשון הוא substitution, החלפה. תחשבו בצופן קיסר, אני בעצם הסטתי את האות ממקום אחד למקום אחר, לפי, על בסיס המפתח, אות אחת באחרת. זה תהליך שנקרא substitution. התהליך הזה, אגב, זה תהליך שמלווה אותנו גם בהצפנה המודרנית, שבה אנחנו בעצם משתמשים בתחביר שהוא בינארי. האופרטור השני הוא בעצם סיכול אותיות, transposition. פה אני בעצם לא מחליף אות אחת בשנייה, זאת אומרת, אני לא מחליף את סדר האותיות, האות עצמה נשארת, אני רק מזיז אותה מהמקום שלה. אז אם לצורך העניין, transposition, הוא בעצם הפלן טקסט שאותו אני רוצה להצפין, אני יכול להכניס אותו לתוך מטריצה מסוימת, כשאת המטריצה הזאת אני בעצם מחלק למספרים, ואז בעצם אם הקוד שלי הוא 43152, אז אתם רואים שבעצם 1, שזה האות הראשונה, עובר למקום השלישי. אז זה בעצם transposition cipher, אנחנו תכף נראה עם דוגמאות של הצפנות קלאסיות שעושות שימוש בטרנספוזישן. אבל כל ההצפנות המודרניות והקלאסיות משתמשות בשתי הטכניקות האלה כדי לחולל מפתחות. עוד נקודה שגם הזכרנו אותה וחשוב להגיד אותה שוב פעם, שני הצדדים מכירים את אלגוריתם ההצפנה. הדבר הכי משמעותי זה המפתח. ברגע שחוללת מפתח ואתה נדרש להעביר אותו לצד השני, אתה חייב ערוץ שהוא ערוץ מובטח להחלפת המפתחות. כולם מכירים, כלומר, אם אני היום מצפין ב-SSL, או שאני מצפין ב-IPsec, אני מקים VPN לכיוון הצד השני, ואני מחליט שהאלגוריתם ההצפנה הוא AES-256, כש-256 זה 2 בחזקת 256, זאת אומרת 256 ביט, אז אני יודע באיזה אלגוריתם הצפנה אני משתמש. מה שאני לא יודע הוא מהו המפתח. אז אנחנו עכשיו נעשה איזה ויש לכיוון הסייפרים הקלאסיים.
אני חושב שזה חשוב, כי בסוף, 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 הדברים האלו הם תשתית שמאפשרים לנו באמת להבין איך עובדת הצפנה, בין אם היא קלאסית ובין אם היא מודרנית. אז צופן קיסר הוא סאבסטיטיוט סייפר, כלומר הוא שיפט סייפר. הוא מחליף אות אחת בשנייה. אנחנו בעצם מסיטים כל אות באלפאבית, אגב מצד ימין אפשר לראות שיש לנו פה מכשיר שהוא מכשיר אמיתי שבו יהיו בעצם משתמשים לטובת הדיקריפשן, לטובת התהליך ההפוך. כך שאם קיבלתי מסר שכתוב בצורה מסוימת, ואני יודע שהמפתח הוא 7 או שהמפתח הוא 5, אני בעצם מסיט את הדבר הזה, ואני מקבל את המשפט המלא. עכשיו, יוליוס קיסר, זה לא סיפור זה, יוליוס קיסר לפני 2000 שנה, כשהוא רצה להעביר מסרים לגנרלים שלו בשדה הקרב, על הגנרלים שלו הוא שמח, אבל על השליחים הוא לא שמח, ולכן הוא למעשה שלח את כל המסרים מוצפנים. אז אם יש לנו למשל מסר פשוט, פשוט attack a don't, אם אני בסך הכל מבצע הסתה של שתי אותיות, אני בעצם מקבל את הסייפר טקסט. עכשיו, לכאורה, יש לנו בעצם 26 אותיות באלפאבית האנגלי. אז יש לנו בעצם 26 מפתחות אפשריים בצופן קיסר. ואם תוקף ינסה לבצע ברוט פורס אטק, כלומר ינסה את כל המפתחות כדי להגיע למפתח הנכון, אז לא תהיה לו פה שום בעיה. זה יהיה לו מאוד מאוד פשוט וקל. אבל אם אני לוקח בעצם את האלפאבית האנגלי, ואני מחליט שאני בעצם משתמש באותיות בצורה רנדומלית כמפתח, או למעשה לוקח בעצם את המספר הזה, את ה-26 אותיות, ומבצע פקטוריאל על הדבר הזה, אני מקבל, אני לא יודע לקרוא את זה, אבל אני מקבל פה זיליוני מפתחות שונים. אני מקבל פה המון המון מפתחות שונים. וזה בעצם ה-key space שבו אני בעצם משתמש בצורה רנדומלית באותיות השונות. אז אם אני בפליין טקסט, כשאני ניגש להספין אותו, בוחר כמפתח באות הראשונה, ב-F, אז לכאורה יש לי 26 אפשרויות. ובאות השנייה, שהיא לצורך העניין G, אני בוחר את האות W, אני יכול בעצם להגיע ל-26 כפול 25 כפול 24, ולהגיע פה לכמעט אין סוף אפשרויות. עכשיו, כשאנחנו בעצם מדברים על הצפנה, הדבר הבא שאנחנו חושבים עליו זה בעצם איך אני בעצם מפצח את ההצפנה. וכמו שאמרנו, האתגר זה או למצוא את הטקסט המקורי, ואז לא צריכים בעצם לפענח, או למצוא את המפתח, כי אלגוריתם הצפנה הוא דבר שהוא ידוע. לפחות בעולם שלנו. בעבר זה לא היה כל כך ידוע, אבל בעולם הדיגיטלי שלנו, שבו בעצם יש כך וכך הצפנות סימטריות והסימטריות, אנחנו יודעים על איזה אלגוריתם מדובר. כשאנחנו מדברים בעצם על לעשות decryption, אנחנו מדברים בעצם על בעצם לעשות הסתה של בעצם אותו מספר אותיות כמה צעדים אחורה. עכשיו, כשאנחנו מדברים על זה, וזה נשמע לנו נורא נורא פשוט היום, רק שתבינו, לקח 200 שנה עד שבעצם צופן קיסר פוענח. אז מה שנתפס אצלנו היום כמשהו שהוא מאוד מאוד פשוט, בעבר הרחוק מאוד, היה מאוד מאוד קשה ומורכב. בואו נעשה פה איזה מעבר קטן, רק כדי שאתם מכירים את זה, יש הרבה מאוד מצפינים כאלו ברשת, אבל בואו נצפין את המילה secret ובואו נראה מה קורה. בוא נחליט שאנחנו רוצים להצפין את המילה secret, ואם אנחנו נחליט על השיפט קי, ובוא נחליט שהשיפט קי זה 4, וזו המילה בעצם המוצפנת שקיבלנו. אז תשחקו עם זה, זה אחד המצפינים הקלאסיים. ובוא נסתכל קצת על brute force attack. אז בברוט פורס אטק אנחנו בעצם מנסים את כל המפתחות בקי ספייס. כשדיברנו על הקודן, על 4 דיג'יטס, מתוך איזה קומפלקסיטי של 0 עד 9, אז דיברנו על 10,000 אפשרויות. זאת אומרת שהתוקף יצטרך לנסות, בדרך כלל אחרי 50% מהניסיונות,
אתה מגיע למפתח הנכון. עכשיו, בצופן קיסר יש לנו 26 מפתחות, היום אנחנו משתמשים, כמו שאמרנו, בעצם בביטים, בערכים בינארי, אז זה בעצם 2, כלומר הבייס שלנו זה 0 או 1, אבל זה בחזקת מספר המפתחות האפשריים, ולוקח המון המון זמן כדי לפרוץ, בעצם את הקי-ספייס. אז כמו שאמרנו, בקודן זה בסך הכל 10,000, אבל בואו נסתכל על הזמן שיקח למחשב לפצח את המפתח בברוט פורס אטק, ובואו נניח שהמחשב שלנו מסוגל לבצע מיליארד חישובים בשנייה, זה פשוט נוח כדי לבצע את החישובים האלו. אז לפצח בעצם מפתח, או לנסות לאתר מפצח של 2 בחזקת 32, ייקח לו 4 שניות. אם אני מעלה את זה פי 2, כלומר 2 בחזקת 64 ביט, ייקח לאותו מחשב 584 שנים כדי להגיע למפתח הזה. אגב, כשאנחנו מדברים פה, זה בדיוק כמו שדיברנו על האנטרופי של הסיסמאות. כשאני לוקח ואני מדבר על 50 ביט אנטרופי, זה בעצם 2 בחזקת 50. וכמובן, כמו שאמרתי, אנחנו צריכים לשאוף לסיסמאות שהן 2 בחזקת 60, אם לא 2 בחזקת 70. אם אני משתמש במפתחות מודרני, מפתחות של 128 ביט, כדוגמת AES, והיום כבר משתמשים ב-192 ביט, שזה כבר סטנדרטים של, שהפכו להיות בעצם לחלק מהרגולציה, אז אני מדבר פה בעצם על תקופות זמן שהן כמעט בלתי, לא כמעט, הן בלתי אפשריות לפצח, גם אם אני משתמש בגריד של מחשבי על. עכשיו דיברנו על צופן קיסר, ודיברנו בעצם על, על, על פליין טקסט, שהוא בעבר הרחוק, האמת שלא כזה רחוק, עד לפני 100 שנה, היה בעיקר בעולמות של טקסטים ומסרים. אנחנו כולנו זוכרים את צופן אניגמה, זה היה במלחמת העולם השנייה, אנחנו עדיין לא הרבנו פה, לא ביטים ולא שום דבר אחר. ובואו נדבר קצת על קריפטו אנליסיס, זאת אומרת, איך אני בכלל חושב לפצח בעצם צפנים. אז אחד הדברים המעניינים שבעצם קרו במאה השמינית לספירה, וזה משהו שבעצם הובילו אותו, במאה השמינית לספירה, בעצם זה היה תקופת הרנסנס של האסלאם. ואחד הדברים שהם בעצם הובילו מהפכה בו, זה בעצם שהם התחילו להבין שיש בעצם תדירות מסוימת. הם הסתכלו על כתבים שונים, וגילו בעצם שלמסרים שלנו, לטקסטים שאנחנו כותבים, יש בעצם פריקוונסי, יש טביעת אצבע נורא ברורה. אם היום בעצם הייתי צריך להסתכל על זה, אז הייתי בונה איזה היסטוגרם שמראה לי כמה פעמים כל דבר מופיע. אבל זה נורא מעניין, כי זה גם עזר למפצחי צפנים, בעצם לפצח את הצפנים. אז אני אתן לכם את הדוגמה אולי הכי קלאסית. באלפאבית האנגלי, האות הכי נפוצה היא E. היא מופיעה בעצם 12% מהפעמים שאתם כותבים מסרים, וזה לא משנה אם זה מיילים או כל פלטפורמה אחרת, האות E היא האות הכי שכיחה. 12% מתוך הטקסטים בממוצע היא האות E. אחריה בעצם האות T עם 9.1%, ואחריה האות A עם 8.2%. מה זה אומר? זה אומר שגם אם בעצם הצפנתי את האות E, ואני מזהה שיש חזרה משמעותית של האות E בטקסט, גם אם היא מופיעה כאות Z או כאיזה ג'יבריש, אני יודע להסיק שמדובר באות E. יש איזה פריקוונסי מסוים שאני יודע לזהות. עוד דברים שהם גילו, זה שבעצם צמדים באלפאבט, הם בדרך כלל OSS, OEE, אגב, תנסו את זה, אתם תמיד תראו את זה, OTT, OFF, מילים שהן בנות אות אחת, הן בדרך כלל או A או I. שתי אותיות זה או off, או to, או in, או it, או is, או as. כלומר, אלה בעצם המילים שאנחנו כל הזמן משתמשים בהם, גם אם אנחנו לא שמים לזה בכלל לב. אגב, מילים בנות שלוש אותיות, גם כן, שוב פעם, the ו-end. וזה חוזר על עצמו כל הזמן בטקסטים שלנו.
האות H מגיעה בדרך כלל לפני E, כשאנחנו כותבים דה או דן או היא. שוב פעם, זה frequency, זה תדירויות שאנחנו כל הזמן רואים אותן בטקסטים. זה חשוב כי בסוף, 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 כשאנחנו מצפינים משהו, חשוב שלא תהיה תדירות. ואנחנו תכף גם נדבר על זה. אז בואו נסתכל רגע אחד על הטקסט הזה, ועל בסיס מה שלמדתם עד עכשיו, מה אתם מזהים בעצם? תנסו לחשוב, תנסו להסתכל על השכיחויות של האותיות עצמן. חזרה של אל, נכון? דאבל אס, מעולה. יפה. אז בואו נסתכל על זה. ומה שאנחנו באמת רואים פה, אנחנו רואים את האות E שחזרה על עצמה לכל אורך הדרך. אנחנו רואים שילובים כדוגמת TH שמופיע לפני ה-E, אנחנו רואים WE גם שחוזר על עצמו, כלומר אנחנו רואים פה בעצם אותיות, צמדי אותיות ומילים שבעצם מופיעות בשכיחות גבוהה. זה בעצם הבסיס וזה לא משנה אם אני כרגע מתעסק עם טקסט as is או שאני מתעסק עם בעצם קובץ שהוא מוצפן. השכיחויות האלו בעצם גורמות לכך שהם מפצחים, קרקרים למיניהם מסוגלים בעצם לפצח את את הטקסט המוצפן. בואו נפתח רגע עוד איזה סקריפט פשוט בפייתון, אחר כך אנחנו נעבור ל-OpenSSL, אבל רק כדי שנראה את זה בפעולה. אוקיי, אז בואו נכתוב פה איזה משהו, all about you. אני סתם מגבב שטויות. אוקיי, הקלטתי טקסט כלשהו, זה באמת טקסט רנדומלי, והדבר השני שאני בעצם מתבקש זה, בוא תבחר איזה אות כדי לראות את השכיחות שלה, ובוא נבחר את האות A, והאות A חזרה על עצמה 4 פעמים. אז אני אומר, אנחנו כל הזמן כותבים, כל הזמן משתמשים במדיום הזה, ובסוף יש לו טביעת אצבע מאוד מאוד ברורה, ואנחנו צריכים להבין שהטביעת אצבע הזו, בין אם היא מוצפנת או לא מוצפנת, היא מסייעת בעצם להאקרים, לפענח בעצם את הטקסט, ואיך בעצם מתגברים על הדבר הזה שנקרא frequency analysis. אז יש הרבה מאוד טכניקות, אחת זה לבטל את הרווחים, או להשתמש באותיות דומות, למשל במקום S להשתמש ב-Z, או לחלופין להשתמש באלגוריתמים אחרים, שקצת מקשים בעצם על תהליך הפענוח. אחד האלגוריתמים האלו הוא Visioner Cipher או Playfair Cipher, אנחנו נעבור עליהם בזריזות. Playfair Cipher, מי שראה את הסרט עם ניקולס קייג', אם אני לא טועה קראו לזה ספר האוצרות או משהו כזה, זה אלגוריתם שהשתמשו בו במאה ה-18, במאה ה-19, אלגוריתם מאוד מאוד, שהיה מאוד בשימוש, מי שאתה מכיר את ההיסטוריה של ארצות הברית, הבונים החופשיים, אז הם היו משתמשים בזה הרבה מאוד. הרעיון הוא די פשוט, אתה בעצם מרכיב איזה מטריצה מסוימת, שבה אתה בעצם בוחר איזה מילת מפתח, במקרה שלנו בחרנו את המילה תאילנד, ולאחריה אתה מריץ את ה-ABC עד ל-Z, עד האלפאבט. אם השתמשת במילת המפתח שלך באחת מהאותיות, אז אתה כמובן פוסח עליה. לאחר מכן אתה מחליט שאתה רוצה להצפין מילה מסוימת, המילה הזאת היא למשל transportation. אני רוצה להצפין בעצם את המילה transportation. אז אתה בעצם בוחר את הצמד הראשון, שזה T ו-R, במילה transportation, אתה בעצם מחפש אותם במטריצה שלך, והאותיות שמופיעות באותה עמודה ושורה יהיו בעצם מילות הצופן. אז במקרה שלנו זה A ו-P. אני עובר על זה מהר, כי זו לא המטרה של זה, אני בסך הכל רוצה לעבור על זה, אם תרצו, בהמשך יהיה אפשר להחיד. אז בעצם T ו-R, אחרי שבחרנו את המילה תאילנד כחלק מהמטריצה שלנו, ואחרי שבחרנו להצפין את המילה transportation, אז T ו-R הן בעצם הופכות להיות A ו-P במטריצה שלנו, וזו למעשה הטקסט המוצפן. זה למעשה הטקסט המוצפן.
ואז אני ממשיך, transportation, לאחר מכן A ו-N, אני מסתכל מה מקביל, אז B ו-T, וכך הלאה וכך הלאה, ואני ממשיך ומצפין את המילה. אז זה שוב פעם, זה דוגמה של סייפר, שהוא קצת מקשה עלינו לבצע בעצם ניתוח של תדירות האותיות, כי אני משתמש בו בצמדים, אבל עדיין יש לי פה דחיפות גבוהה, והדוגמה הקלאסית שדיברנו עליה זה שאנחנו לא רק מזהים בעצם שכיחויות של אותיות, אנחנו גם מזהים שכיחויות של צמדים, של דיאגרמים, אז אם למשל TH ימופה ל-SD, אנחנו נוכל עדיין לראות את זה מופיע בטקסטים הרבה מאוד פעמים. הרעיון מאחורי כל זה, זה שאלגוריתם טוב של הצפנה, וזה must, לא מאפשר לך, הוא לא נותן לך את האפשרות להיעזר בסטטיסטיקה ולעשות frequency analysis, ולהסתכל על תדירות מסוימת בין זה של אותיות ובין זה של צמדי מילים וכהנה וכהנה. ההצפנה הכי אידיאלית היא הצפנה שאתה לא מזהה שום פאטרן, שום מזהה, שום תבנית בין האותיות, גם אם הן משתנות בכל פעם לאות אחרת. נעבור על ההצפנה הזאת גם כן בזריזות, visionary cipher. פה בעצם, בדומה לצופן קיסר, אבל במקום להחליט על מפתח אחד, כדוגמת 7, 5, 6, 10, שבו אני בעצם מסיט את האותיות, בוחרים מילת מפתח. לצורך העניין, מילת המפתח יכולה להיות נטמי, היא יכולה להיות המילה גולדמן. אני בעצם לוקח את הפליין טקסט, את הטקסט שהוא לא מוצפן, מניח תחתיו את המילת מפתח, חוזר אליה בכל פעם, ואז אני אומר, אוקיי, יש לי את המילה H שאני רוצה להצפין, המילה G היא בעצם 7 מקומות באלפאבט, אז אני מסיק את האות H 7 מקומות, וככה אני חוזר אות אחרי אות. אז כל אות תשתנה לאות אחרת בהתאם למילת המפתח. גם פה אגב יש הרבה מאוד חולשות, הרעיון הוא שבסוף ההצפנה המושלמת, ואתם לא רואים סתם את התמונה הזאת, הצפנה המושלמת נקראת one-time pad. one-time pad זה הצפנה שבעצם השתמשו בה מעט מאוד פעמים בהיסטוריה. היו תקופות, למשל בתקופת המלחמה הקרה, שהרוסים היו משתמשים ב-one-time pad להעברת מסרים. יש בעיה גדולה עם one-time pad. ובעצם הרעיון הוא שכל אות, בצורה רנדומלית, לא צפויה, תשתנה. זה אומר שאם יש לי 1,000 אותיות, אז המפתח שלי הוא בין 1,000 מילים או אותיות שבעצם מערבלות בכל פעם את המילה. לכאורה הצופן הזה הוא צופן מושלם, כי אני לא חוזר, אני בכל פעם מייצר רנדומליות של המפתח. אין חזרה של האותיות בצורה סטטיסטית, הכל נראה בעצם נורא נורא רנדומלי. העניין הוא שיש פה שתי בעיות, שעד היום לא ניתן להתגבר עליהן. אחת, צריך להעביר את המפתח הזה לצד השני, והמפתח הוא מאוד מאוד ארוך כאורך הטקסט לצורך העניין. כשאנחנו נדבר טיפה יותר מוכר על הצפנות סימטריות, אנחנו נראה שבעצם חותכים את הטקסט או את הקוד הבינארי לבלוקים, אבל הבעיה הכי גדולה היא שבעצם אין דבר כזה רנדומליות בעולם שאנחנו חיים בו. גם אם אנחנו משתמשים במחשב לייצר לכאורה, מי שמכיר בפייתון או בהרבה מאוד שפות, ספריות של רנדום, אז אנחנו לכאורה מייצרים מספרים רנדומליים, אנחנו לכאורה מייצרים אותיות או צמדי אותיות רנדומליות. אין דבר כזה בעולם המחשוב רנדומלי, הכל זה סודו-רנדום. משום שהמחשבים שלנו בסופו של דבר הם מכונות שתוכנתו לבצע פעולות מסוימות. הן לא רנדומליות בשום צורה, הרנדומליות היחידה שאתם תקבלו היא בטבע. אגב, אחת הטכניקות לייצר סיסמאות בצורה רנדומלית, לכאורה רנדומלית, היא להשתמש בקוביות. אנחנו לא נעבור על זה כרגע, אם יכול מאוד להיות שאנחנו נעשה על זה אולי איזה סשן נפרד על סיסמאות, אבל בשורה התחתונה, רנדומליות היא משהו ששייך לטבע. אז נורא נורא קשה, גם אם אנחנו מתרצים, לייצר מפתחות שהם רנדומליים.
עכשיו, מה קורה בעצם שאנחנו מתעסקים בעצם בביטים? אז בסוף תחשבו על זה ככה. הטקסט שלנו עובר והופך להיות בינארי דיג'יטס. כשאני בעצם מכניס את המפתח, אני משתמש בפעולות שונות, אחת הפעולות היא פעולת אקסור, תחביר בינארי, ועם הפעולה הזאת אני בעצם יכול להצפין את הטקסט המקורי שלה שנשלח בעצם. אנחנו תכף נראה פה איזו הדגמה, בואו נסתכל רגע בטרמינל, רק תגידו לי שאתם רואים את השיתוף הזה, ואם לא אנחנו נשתף. רואים או שלא רואים? לא רואים, אז דקה אחת. רואים עכשיו? מעולה. לא, הרעיון הוא כרגע, שנייה אחת. מצוין, הרעיון הוא רק כדי ככה להמחיש את מה שבעצם דיברתי עליו. אם יש לי טקסט פשוט, לצורך העניין, אנחנו כרגע על הטרמינל במחשב המק, אם יש לי טקסט פשוט, לצורך העניין, טקסט שרשום בו, text to be encrypted. כשאני בעצם ממיר אותו ומצפין אותו, אני בעצם מצפין את הביטים שלו. וככה זה נראה בעצם. ככה זה נראה טרום הצפנה. ככה זה הפלין טקסט שאני בא להצפין אותו. אם אני אצפין אותו, ואנחנו תכף נצפין את הטקסט הזה ב-OpenSSL, אז אתם תראו שבעצם הביטים נראים אחרת. הביטים נראים אחרת לא בגלל שביקשתי להצפין ובזה נגמר העניין, בגלל שחוללתי מפתח, ועם המפתח הזה השתמשתי כדי לקחת את הביטים המקוריים, להעביר אותם פעולות שונות של קסור, ולאחר מכן קיבלתי בעצם את הטקסט הלא מוצפן, המוצפן, סליחה. אם אני אשתמש לצורך העניין בהקס, אז אני אראה, אם אני אשתמש בהקס דם, אני אראה שאני בעצם יכול לראות את הטקסט הזה בא לידי ביטוי באופנים שונים. אני בסוף, בסוף, בסוף לוקח את הביטים המקוריים ובעצם מערבל אותם עם המפתח של אלגוריתם ההצפנה חולל, ומה שאני מקבל בעצם זה הסייפר טקסט. אז בואו נחזור רגע חזרה למסך הראשי. אוקיי, הגענו לטרנספוזיישן סייפר, אז נעבור על זה מהר. טרנספוזיישן סייפר, דיברנו על זה, אני בעצם מזיז את המיקום של הטקסט שאותו אני רוצה להצפין, אז אם למשל, שוב פעם, Welcome Again, הגדרתי בעצם את מטריצה של ארבע עמודות, ואז אני בעצם קורא את הטקסט בצורה הזאת, כאשר המיקום של האותיות עצמן משתנה. עכשיו בואו נעבור בעצם לעולם שאנחנו חיים בו, וזה בעצם העולם הדיגיטלי, ואנחנו בעצם לקחנו את כל מה שראינו עד עכשיו, ראינו שאנחנו בעצם משתמשים בטכניקות של סיכול ושל החלפה, כדי בעצם להרבל את הטקסטים, וראינו שיש לנו גם אפשרות בצורת frequency analysis, בעצם לקחת את הטקסט המוצפן ולזהות בעצם מה היה הטקסט המקורי. אנחנו כרגע עוברים בעצם להצפנה מודרנית, וכשאנחנו מדברים על הצפנה מודרנית, הדבר הראשון הוא בעצם ההצפנה הראשונה שאנחנו מכירים ויודעים, היא בעצם ההצפנה הסימטרית. וכשאנחנו בעצם מדברים על הצפנה סימטרית, אנחנו מדברים בעצם על שתי וריאנטים של הצפנה סימטרית. הווריאנט הראשוני זה בעצם
בלוק סייפר, השני הוא סטרים סייפר. השוני היחידי זה בעצם הגודל של של הביטים שבעצם האלגוריתם מצפים בכל רגע נתון. אז אם אני מסתכל על סטרים סייפר, אז בעצם סטרים סייפר בעצם לוקח ביט או בייט, מצפין אותו במיידי. איפה זה טוב? זה טוב, דיברנו על זה שכשאנחנו מצפינים ונדרשים לפענח את זה בו זמנית, אז אנחנו רוצים להשתמש באלגוריתם הצפנה שבעצם מאפשר לנו לעשות את זה. אז אחד האלגוריתם האלו הוא סטרים סייפר. אגב, היום זה כבר פחות רלוונטי, היום אנחנו משתמשים בעיקר בבלוק סייפרס, מהסיבה הפשוטה שמאבדים היום הם מספיק חזקים כדי, מה שנקרא, להצפין ולפענח בו זמנית את המידע. אבל אולי, כדי לתת את הדוגמה אולי הכי קלאסית, כשאנחנו משתמשים בשיחות voice over IP בין שני הצדדים, אני בעצם מדבר, האות שלי, האנלוגי, בעצם מומר לאות בינארי, האלגוריתם מצפין אותם בייט אחרי בייט, את כל ה, בעצם כל האותות שבעצם מתקבלים, הצד השני, הטלפון מהצד השני, מחזיק את המפתח הזה, והוא בעצם מפענח את המידע הבינארי הזה. שוב פעם, האלגוריתם חייב להיות מהיר, ככה זה נראה, ה-voiced bitstream, כלומר, האות האנלוגי שעבר המראה לדיגיטלי ועובר המראה לבינארי, נראה כמו שאתם רואים פה למעלה, 1-0-1-0-0-0. יש לי מפתח, המפתח הזה יחד עם האלגוריתם, משמש אותי בפעולה של תחביר בינארי, במקרה הזה XOR, כדי להרבל את המידע הזה ולקבל את הקול המוצפן. בצד השני, אני משתמש עם אותו מפתח, כשאני יודע מראש מהו האלגוריתם ההצפנה, כדי לפענח את המפתח. בלוק סייפר בעצם לוקח את המידע הזה שאנחנו מדברים עליו, אבל הוא מצפין אותו לא ביט אחרי ביט, ולא בייט אחרי בייט, הוא מצפין אותו או ב-64 ביט, או ב-128 ביט, או ב-192 ביט בו זמנית. משתמשים בו בכל מקום, היום אנחנו בעצם משתמשים בו גם ב-AES וגם באלגוריתמים אחרים, אבל בעיקר ב-AES, שזה בעצם האלגוריתם הכי מוכר. בסוף, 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 אחרי שבעצם האלגוריתם מצפין בלוק אחרי בלוק אחרי בלוק אחרי בלוק, אני לא יודע אם אי פעם נתקלתם כשאתם מסתכלים על אלגוריתם הצפנה, יכול להיות שזה אפילו בנתב שלכם, ואתם רואים שזה AES למשל, 128, אולי אפילו בהגדרות של ה-IPSEC, אם אתם רואים AES 128 או 256, ואחרי AES 128 אתם רואים את המילה CBC או ECB, זה בעצם הטכניקה שבעצם האלגוריתם ההצפנה הזה לוקח את כל הבלוקים האלו שהוא הצפין ומאחד אותם יחדיו. אז CBC זה קוד בלוק צ'יינינג, ויש הרבה מאוד טכניקות וטכנולוגיות, אבל בשורה התחתונה, כשאתם מסתכלים על אלגוריתם הצפנה, אתם מסתכלים על האלגוריתם כדוגמת AES, אתם מסתכלים על המפתח, שזה 128 או 192, ובסוף אתם מסתכלים על השלוש אותיות או ארבע אותיות האחרונות, שבעצם מציינות את הטכניקה שבה הוא משתמש כדי לאגד את הבלוקים שאותם הוא הצפין. אז הנה, בדיוק דיברתי על זה, ובדיוק יש פה דוגמה, אז יש הרבה מאוד דוגמאות. הדבר הזה נקרא בעצם mode of operation, CVC זה mode of operation שלא משתמשים בו היום, ויש הרבה מאוד דרכים שעושים את זה בצורה מאוד מאוד יעילה. אז כמו שאמרתי, אנחנו בעצם מצפינים עם בלוק סייפר, אנחנו לוקחים בעצם, אנחנו בעצם ממפים בלוק שהוא לא מוצפן לבלוק שהוא מוצפן, לצורך העניין, אם לוקחים את זה בהיבט הדיגיטלי או בהיבט הביטי שלו, אז אם לקחתי למשל הצפנה של שתי ביט, ולקחתי טקסט שהוא פליין, שהוא לא מוצפן, לצורך העניין 0-0, אחרי שתרגמתי אותו לביטים, אז אני מקבל בצד השני סייפר שהוא 1-1, ויש לי פה הרבה מאוד אפשרויות לשחק איתם. עכשיו, לכאורה, כשאני מתעסק למשל במפתח של שתי ביט, 2 בחזקת 2, אז לכאורה יש לי 4 אפשרויות. יש לי אפשרות של 0-0, 0-1, 1-0 או 1-1. אבל אם אני מתעסק פה, ואנחנו לא ניגע בזה, עם פרמוטציות, עם קומבינציות של טווחי האפשרויות,
אז אני בעצם מגיע להרבה יותר אפשרויות מכפי שלמעשה יש לי לכאורה בטווח עצמו. זה אולי דוגמה קלאסית, אני משתמש פה במפתח של שתי ביט, אבל יש לי פה בעצם 24 חלופות לאותו מפתח. אז כשאני בעצם שולח את המפתח, אני בעצם שולח לו בעצם את הטבלת מיפוי, כך שהוא ידע להשתמש או ב-0.1.0.1.1.1.0, או לחלופין בסדר אחר. עכשיו, למשל, כשאני בעצם משתמש במפתח של 2.3, במפתח של 3 ביט, זה נשמע מעט מאוד, כי לכאורה יש לי 8 מפתחות אפשריים, 0.0.0.1.0.1.1.1 וכהנה. אם תבצעו ל-8 פקטוריאל, 8 כפול 7 כפול 6 וזה, אתה תראו שיש לי בעצם לכאורה 8 אפשרויות לאוטפוט, אבל יש לי יותר מ-40,000 אפשרויות מבחינת טווחי מפתחות. אז בואו נסתכל רגע על פרמוטציה. שנייה אחת. אוקיי, אז אתה רואה, נכון? בוא נסתכל רגע. בוא נריץ את זה שוב פעם. אז אם אני בוחר במפתח של 8 ביט קי, אז אני בעצם מקבל פה הרבה מאוד אפשרויות, והאפשרויות האלה בעצם בלתי נגמרות, אז תחשבו מה זה אומר מפתחות של 2 בחזקת 128. אנחנו לא ניכנס לחלק הזה, זה בעצם מדגים כיצד בעצם אלגוריתם הצפנה דז, שהוא כבר אלגוריתם הצפנה ותיק מאוד שלא משתמשים בו, כיצד הוא בעצם משתמש בפעולת הסאבסטיטיושן. בסוף יש פה טבלאות מיפוי שבהם אני בעצם לוקח ביטים שונים וממקם אותם. כל התהליך בעצם של אלגוריתם הצפנה כשהוא מחולל מפתח, זה לקחת את הביטים השונים שהוא מייצר, להחליף אותם, לקרוע אותם, לשנות את הצורה שלהם, עד כשאתה מקבל למעשה מפתח שהוא לא ניתן לחיזוי. דוגמאות לסייפרים שהם בלוק ולא סטרים, אז דיברנו על דז ועל טרידז, אבל האלגוריתם שבעצם אנחנו משתמשים בו כל הזמן, הוא בעצם האלגוריתם שנקרא AES, ואנחנו רואים אותו בעצם בכל מקום. אוקיי, אז בוא ניקח עכשיו, אני פשוט במקום שאני אקליט כל הזמן, אני פשוט העתקתי את זה, אתם, רק שנייה. איך אני עושה לזה שר? אוקיי, אני בעצם רוצה להראות לכם מה קורה. ראיתם את הטקסט, שמקודם הכנסתי, פתחנו אותו עם קאט, ואני עכשיו בעצם רוצה להצפין את הטקסט הזה. אני משתמש בעצם ב-OpenSSL, שזה אחד הכלים הכי מדהימים שיש, למרות שהוא כלי מאוד מאוד ותיק, שמאפשר לי בעצם להצפין טקסטים, לחולל מפתחות,
לחולל תעודות דיגיטליות וכהנה. אני רוצה להצפין את הטקסט הזה ב-AES, 128 ביט, שה-mode of operation הוא CBC, כלומר זה הדרך שבה הוא בעצם לוקח את, את הבלוקים השונים שהוא מצפין אותם ומאגד אותם לגמרי. אני בעצם אומר לו, בעצם קח את הטקסט שהוא plain text, ותוציא מתוכו cipher, וכשאני משתמש פה ב-hyphen A, אני בעצם אומר לו גם, בוא תשתמש גם ב-base 64, שזה בעצם נורא נורא נוח ברמת, ברמת הנראות, לפחות על גבי הטרמינל. עכשיו בעצם AES מבקש ממני סיסמה. הסיסמה שאני עכשיו נותן לו היא לא המפתח, היא חלק בעצם מתהליך יצירת המפתח. אגב, כשאתם בעצם משתמשים בלכאורה סיסמה בנתב הווי-פיי שלכם, שפתחתם רשת, זה לא באמת הסיסמה, או זה לא באמת המפתח שאיתו בעצם אפשר לגשת לאחר מכן כשמסרתם את המפתח הזה למישהו כדי שיוכל להתחבר. זה לא באמת המפתח, כמו שאתם יודעים. זה חלק אחד מתוך היצירה של המפתח. אז אם אתם זוכרים, היה לנו בעצם את הטקסט הזה, ובעצם השתמשנו ב-OpenSSL, השתמשנו באלגוריתם הצפנה סימטרי, במפתח של 128 ביט, ב-mode of operation שנקרא CBC, כדי להצפין אותו. קראנו לטקסט המוצפן cipher, בואו נסתכל עליו, וככה הוא נראה אחרי שהוא בעצם עבר הצפנה. אם אני אסתכל עליו בצורה בינארית, אז ככה הטקסט הזה נראה אחרי שהוא צפן, וכמו שאתם רואים בעצם מצד ימין זה בעצם האסקי, שזה בעצם הג'יבריש למינו של הטקסט עצמו כשהוא מוצפן. יש לנו את הפורגים מהזמנים. בואו נמשיך. בעולם של, אנחנו תכף מסיימים, 5 דקות אנחנו מסיימים. בעולם של הצפנות שהן אסימטריות, דיברנו על זה, אנחנו בעצם משתמשים בפרוסיג'ר שנקרא Public Key Cryptography. מה זה אומר? זה אומר שאני בעצם לא צריך ששני הצדדים יחזיקו באותו מפתח, כלומר, לא צריכה להיות סימטריה בין המפתחות. אני בעצם משתמש בשתי מפתחות שונים לגמרי. הצורך הוא באמת הצורך של ההפצה. אמרנו שמפתחות סימטריים זה משהו שנורא נורא קשה להפיץ אותו. ואם אתה מפיץ אותו, אתה חייב שיהיה לך ערוץ מאובטח כדי להפיץ אותו. אז הסיפור הזה הוא די מורכב, ובשנות ה-70 של המאה הקודמת בעצם פיתחו את ההצפנה האסימטרית. אומרים שמי שפיתח את זה ראשון היה ה-NSA, ולאחר מכן המקבילה הבריטית, אבל זה פחות חשוב. ופיתחו אותו בעצם שניים צמד שנקרא דיפי הלמן, שהמטרה שלהם הייתה, כמו שרשום פה, בעצם להימנע מהצורך בהפצה, ולהשתמש גם במפתח הזה כאמצעי זיהוי. אז אנחנו לא נרחיב יותר מדי, אנחנו נגיד שאנחנו בעצם והוא מסביר בעצם איך עובד בעצם Public Key Cryptography, אבל יש ביניהם קשר מתמטי. בעצם כשאתה כשרת לצורך העניין, מחולל שרת מפתח ציבורי ומפתח פרטי, אתה בעצם משאיר את המפתח הפרטי אצלך, זה המפתח הסודי, ומפיץ את המפתח הציבורי כחלק מהסרטיפיקייט, שאתה בעצם שולח לאותו אתר שרוצה להתחבר אליך. אותו דפדפן שרוצה להתחבר אליך, משתמש בפאבליק קי שלך, אנחנו לא נרחיב יותר מדי, כי זה עוד פעם, זה בפני עצמו שווה שעה, אבל הוא משתמש בפאבליק קי שלך כדי לנהל איתך נגושיישן לגבי המפתחות הסימטריים, שבהם בסופו של דבר תעשו שימוש בתהליך התעבורה המוצפנת. אחד הדברים שחשוב להבין כשאנחנו מדברים על הצפנה סימטרית, זה, ואגב, בואו נראה לכם שנייה אחת איך נראה בעצם מפתח
פרטי, נעשה את זה שוב פעם גם כן ב-Open SSL, נעשה את זה בבריזות, בואו נמחק את מה שיש לנו פה. אם אני אשתמש שוב פעם ב-Open SSL, GenRSA, כלומר אני בעצם מחולל מפתח פרטי שמתוכו ניתן יהיה לגזור את המפתח הציבורי באלגוריתם של RSA, אבל אני קובע שבעצם המפתח, בעצם הגודל שלו, הוא 2048 ביט. היום למעשה גם משתמשים במפתחות של 4096 ויותר, אבל ככה בעצם נראה מפתח פרטי. ככה נראה בעצם מפתח פרטי. את המפתח הזה אני בעצם שומר אצלי. אף אחד לא מקבל אותו. אוי ואבוי אם יצליחו למעשה להגיע למפתח הפרטי שלי. רוצה לעבור אתכם במהרה כדי שנספיק. אוקיי, אז אני יודע, יש לי מפתח בעצם, יש לי הצפנה סימטרית, יש לי הצפנה אסימטרית, אבל איך אני יודע שבעצם הצד השני זה מי שאני הולך לדבר איתו? איך אני יודע שזה לא איזה שרת שמתחזה ומפיץ בעצם מפתח ציבורי שבו אני יכול להשתמש? אז כל העולם הזה הוא באמת עולם שהוא גדול ורחב, והוא עוסק בעולם של תעודות דיגיטליות ושל certificates. אחד המנגנונים המשמעותיים שבהם אנחנו משתמשים לטובת אימות, הוא מנגנון ההש. הש הוא בעצם פונקציה חד צדדית, שלוקחת קלט כלשהו וממירה אותו, באופן שהוא לא יהיה ניתן לפענוח בחזרה. זאת אומרת, הוא אי-רוורסיבול, כך שאם אי פעם מישהו אמר לכם שהצפנה, שהש זה סוג של הצפנה, אז תתקנו אותו. כי הש הוא לא סוג של הצפנה. הש זה לא משהו שאתה יכול לפענח אותו. אין איזה מפתח שאיתו אתה מפענח. הש הוא משהו שהוא חד-חד ערכי. נכון שיש rainbow tables, ונכון שב... זירת הביטקוין, הרבה מאוד אנשים מנסים לפצח השים, אבל הש זה לא משהו שאתה מפנח, הש זה משהו שאתה מנחש אותו, אתה מנחש אותו באמצעות בעצם הרצה של פונקציות הש על הרבה מאוד טקסטים. אני רוצה לסיים בזה שאחד הדברים שבעצם מאפשרים לנו כקליינטים לדעת שהזהות של השרת היא אכן אותנטית, היא העובדה שבעצם אותו שרת מצפין את המפתח הציבורי שלו, יחד עם הסרטיפיקט שלו, יחד עם התעודה הדיגיטלית, ולאחר מכן בעצם מעביר אותם תהליך של הש. כלומר, לוקח את כל המידע הזה ומעביר אותם תהליך של הש. את הדבר הזה הוא בעצם מצפין עוד פעם אחת באמצעות המפתח הפרטי שלו. אז כל התהליך הזה הוא תהליך שבעצם משתמשים בו שני הצדדים כדי לוודא את הזהות של הצד השני. אנחנו בעצם לא הרחבנו יותר מדי, אני אעשה איזו הדגמה האחרונה ב-Open SSL של בעצם של hash function, רק שתראו את ההשים השונים ואיך אני יכול להשתמש למעשה בפונקציות hash של 128 ביט, ובפונקציות הש של 256 ביט, כדי בעצם להרבל את המידע. אז בואו רק נעשה את החלק האחרון הזה. אז שוב פעם, יש לי את הטקסט, אנחנו מכירים את הטקסט, העברנו אותו כבר הצפנה סימטרית, עכשיו אנחנו לא מצפינים אותו, עכשיו אנחנו לוקחים את הטקסט הזה, ומעבירים אותו דרך פונקציית הש.
בימים הרחוקים, לדעתי גם עד היום, היו אתרים שאם היית מוריד קבצי MP3, היית גם מקבל איזה קובץ הש מסוים, שברגע שהורדת את הקובץ מוזיקה, אם היית מעביר אותו פונקציית הש, היית בודק לראות שההש הוא אותו הש, כדי לראות שאף אחד בעצם לא פגע או לא נגע בביטים של הקובץ עצמו. אז כרגע אני משתמש בעצם בפונקציית הש של SHA-256, והיום כשאנחנו מדברים על פונקציות הש, אנחנו מדברים בעיקר על SHA-256 ו-SHA-512, ובעולם של פונקציות ההש, אלו הפונקציות השמישות יותר, או שאנחנו מכירים אותם ומשתמשים בהם יותר, בדיוק בדומה לזה שבעולם של אלגוריתם של הצפנה, אנחנו משתמשים בעולמות של AES בעיקר. אם תשימו לב, כשבעצם העברתי את הטקסט שמקודם הכנסנו דרך פונקציית ההש, אז קיבלנו בעצם ערך של 256 ביט. אם אני מריץ את זה דרך הש, פונקציית הש חלשה יותר כמו SHA-1, אני מקבל 160 ביט. אם אני אריץ את זה דרך MD5, בוא נראה אם הוא תומך גם ב-MD5 היום, אז כן, אז אני אקבל את זה ב-128 ביט. דרך אגב, הש של MD5 כבר לא משתמשים בו, הוא לא מספיק בטוח. אוקיי, בואו נעבור. חברים, גם הזמן עבר. תודה רבה. אני מקווה ש פעם אחת שככה קיבלתם מזה משהו, שלמדתם אולי משהו חדש. אני בטוח שרובכם הגדול ככה נוגעים בדברים האלה, משחקים עם זה, מכירים את רוב המושגים. אני נהניתי, תודה. תודה רבה, עופר. הייתה הרצאה סופר מדהימה, מרתקת. השיעור הזה הוקלט, ואני אשלח לינק לכולם לצפייה. אני רוצה להגיד לכולכם תודה רבה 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 על ההשתתפות, ותודה רבה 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 לעופר על הרצאה סופר מרתקת ומדהימה. שיהיה לכם המשך לילה מעולה.